היי, בוקר טוב. אני עדיין בפוזיציה המועדפת עליי בימים האחרונים. ייי. ואני רוצה להראות לכם משהו. כשאני שוכבת לי כאן במיטה, קוראת את הספר האהוב עליי ומסתכלת על כפות הרגליים שלי, מה שאני בעצם רואה, שזה מסרים לתת מודע שאני מחדירה לעצמי, זה ציור שציירתי לפני המון שנים של כפות הרגליים שלי, הנה שתי אלה, ושל בן זוגי. וככה זה תמונה שאמורה להביא לי זוגיות. אז מדהים איך זה עדיין רלוונטי אחרי כל אותם שנים. ואתמול, אפרופו זוגיות דמיונית, הלכתי לבר שאני וערן היינו בו, עם חברות, הלכנו לשתות דרינק, אמרתי שאני צריכה להתאוורר קצת, והוא לא היה. זהו, וחלמתי חלום נורא מוזר, שלשכנה שלי יש עץ תפוזים ענק באמצע הסלון, יוצא לה מתוך הבלטות. אז אמרתי שאני אבדוק מה זה אומר, ולא באתר של הקבלה, אלא בספר החלומות החדש שקניתי. אז, כשהסתכלתי מה עצי פרי אומרים, בבקשה, מרמזים על שגשוג ופריחה כלכלית. יש. נקווה שזה גם יגיע אליי, ולא רק לשכנה שלי. טוב, יאללה, ביי.